דניאל! מה אתה עושה כאן? צריך לעשות בדיקה מחודשת. למה? למה? כי אתה לא מקצועי, זה למה. אתה השארת שם את הטסטר. ואיך אתה יודע? אני ראיתי זה בעיניים שלי. טוב, זה כזה מה שאני אמרת שהתוצאות טובות. כל שינוי בכמות ישפיע על הסטטיסטיקה של כמות גרגירי זהב ביחס לחול. נכון, לא חשבתי על זה. אז תעשה לי טובה, תעשה את העבודה שלך ותדאג להעלים משם את הטסטר שהשארת שם. אתה יודע מה? אולי תוציא איתי ביחד את הדגימה הבאה. נראה שזה מדויק. אני לא עושה עבודות בשטח, במיוחד שבשטח מסתובב הבן שלי. אז נעשה את זה בלילה. הוא נמצא שם גם בלילה, הוא ישן שם. תדאג להוציא אותו איכשהו. תקנה לו כרטיסים להופעה. זה לא העניין, כבר הסברת לך שעדיף לעשות את הבדיקות האלה במשך היום. כן. זה מקטין את הסיכוי להתפרצות גז, אם כבר שמעתי על זה. אבל אנחנו פשוט ניקח את הסיכון. אני לא עושה עבודות בשטח, במיוחד שבשטח מסתובב הבן שלי.